So I can't move that back. שלום דני, שלום ברכלה. שכחנו מלא לסחוב מזוודות. אני כבר יש לי סימנים בכל החורים. תהיה בסדר. העיקר שיש לנו מרק לארוחת. מנה חמה. העיקר יש מים. בואו נעבור את השנות הדיון בישיבה. אנחנו נכניס חלק מהמזדות את הגדולות, נשים את הרגליים למעלה. ביי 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 Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Thank you. טוב, טעים פיצקלה. ברכבת אי אפשר לפתוח חלונות? לא, הוא אמר את זה. מי אמר? צפי. לא, אבל את מרימה את המיטה, יש ארגז. כן. שאת יכולה לשים שם את הדברים שלך. השומעת? יש ארגז, אם המזוודה שלך תיכנס שם, תוכלי. לא מזוודה. העתיק שלך ייכנס שם. דני, איפה את? הוא! ב-13:14. יש לכם מספיק מקום, פחות או יותר. רק המזגן, מה עם המזגן? המזגן בעייתי, אנחנו צריכים לתקן אותו, כן. הזמנו את הטכנאי מבייג'ין, הוא צריך להגיע בשבוע הבא. זה בסדר. כן. לא, מה פתאום לפשוט?